בשלום וברכות של המשפחה, זה עלה לכולנו ביוקר. ומאז קיבלתי על עצמי, בלי נדר לא לדבר בשמחות של המשפחה. אני אפשר שלא להזכיר את הסבא, את אבא, זכרונו לברכה, שהסיפור שאשי, ידיד נפשי ואהובי בסתר, כמעט כל יום אני פותח את הטלפון בבוקר לראות אם הגיעה איזושהי הודעה מעניינת מאשי. וזה גורם לי לשמחה לכל היום. מה שברוח אחרי 120, אני הולך להוציא קונטרס מכל ההקלטות שאתה שולח לי אחת לכמה זמן. וכן אשי, אתה בסך הכל מחותן של אחי, ואני מרגיש אליך באמת, אני אוהב אותך אהבת נפש, גם אותך וגם את יעקלה, וזה ממש לא מובן מאליו, זה רק מעיד על מי שאתם. והסיפור שסיפרת על המזושה מתקשר לאבא, לסבא, שכל שנה כשהוא היה חוזר לאחר תפילת יום כיפור מהזור, היה מניח את התיק ונעלם, ואף פעם לא ידעו לאן הוא נעלם. מיד לאחר צום יום הכיפור, אחרי שהוא עמד על הרגליים מול עמוד התפילה במשך שעות, עשה את כל הדרך מהזור עד ירושלים, ורק אחרי 120 סיפרו שאת כל הכסף שהוא היה מקבל עבור התפילות של ימים נוראים, הוא היה מחלק אותם, את הכסף, לאלמנות וליתומים. השיר שיצחקי כתב שיר בהחלט מרגש, שיר שמחזיר אותי אל הרבה תחנות. ב-50 שנות חיי תכלס הדברים שיצחקי כתב, כל מילה נכונה. נמצא פה אחי הבכור מנחם, הוא הגאון, הוא הגאון בחסד. כמו שאשי אמר, הרבה דברים לא יודעים.
אבל הגאונות של מנחם בחסד. והקמצוץ, שאולי מתקשר אליי, זה לא הוא, וזה לא אני. זה אבא זכרונו לברכה, ואמא. שנתנו לנו חינוך, שהיום גם כאבא וגם כמחנך 25 שנה, אין חינוך כמו שאתם חינכתם אותנו. וכל מה ששלנו זה שלכם, בעיקר שלך אמא, שגם כשאבא לא היה בבית, את נתת את כל גולך בשביל גידול הילדים. אז אני מודה לכל האחיינים היקרים שלי, חלקם גדלו על ברכיי, חלקם לא. אתם לא אחיינים, אתם כמו ילדים. אני גאה להיות עוד שלכם. אני גאה בכך, בכל אחד במשהו, כל אחד בכישרון שלו. ואני מברך כל אחד ואחד מאלו שתמכו והגיעו, שהקדוש ברוך הוא ישלם להם בכפל כפליים, מתוך בריאות, מתוך נחת מהילדים, שמחת חיים, פרנסה בשפע. תודה אחרונה לאחותי היקרה רחל, שנמצאת הרחק שם בזיכרון יעקב. זה לא מובן מאליו שהיא השתדלה והפכה כל העולם ובזבזה הרבה זמן והרבה שעות כדי שכל אחד ייתן התייחסות כזאת או אחרת ליום הולדתי, ואני מבין שהיא על הקו, אז אני מודה לה, וכן, אני גם גאה להיות אח שלה. תודה רבה.